אלון, זה חוסר מזל, לא יודע. מה זה, גללה? לא, לא, לא. קודם כל יש גם, אתה יודע, אבל זה לא רק חוסר מזל, זה גם עניין של חוסר אמונה, מנטליות. שחקנים לא מסוגלים לשים גול, לצערי הרב, 360 דקות בלי שער שדה. אין מי שייתן. נכון. יש שתי בעיות אקוטיות, הבעיה הראשונה היא שאין מחץ, הבעיה השנייה היא שמדקה 60 אנחנו נופלים מהרגליים, אין כושר גופני, ואנחנו משלמים על זה, וכל משחק חלוץ היריבה מוצא את עצמו מול אמל חופשי, וגם מפקיע, וגם היום שילמנו על זה, בת ים באו להוציא נקודה, אבל מול ספקית הנקודות שנותנת לכולם, צריכו להוציא 3 נקודות. מתסכל אותי היום מאוד, כי דווקא בגלל היריבה, כי היריבה לא ראינו ממנה כלום מבת ים. הופתעתי מחושתה. ובכל זאת היא ניצחה. ובכל זאת הם ניצחו אותנו, לצערי. יש להם מישהו שבועד לשער. האוברים... יש להם מחץ, חלוץ, שם גול, יש להם חלוץ, לנו אין. וקשה לי גם לראות איך אנחנו נשים גולים, זו האמת. צריך לעשות פה שינוי. לדעתי צריך לשחרר מספר שחקנים ולהביא לפחות 2 חלוצים טובים. אם לא הרכבת בורחת. הרכבת לדעתי תברח, ממה שאני רואה כרגע אנחנו לא יכולים בכלל לחשוב על הרכבת ועל מעלה הטבלה, אלא הפוך. סף השבירה שלנו נמוך, אין לנו סף, כמו שאמרתי לפני שבוע. היום זה היה לדעתי עוד הרבה יותר חמור, קבוצה רצתה, באמת החבר'ה רצו. גם לא הולך להם, וגם לדעתי לא מסוגלים, שזה הבעיה יותר חמורה. וגם החמצנו פנדל ש... החמצנו פנדל... עזוב, אני מחפש שער שדה, עזוב אותי, פנדלים ולא פנדלים והכל. בסדר, אלא אתה צריך... אנחנו לא שמנו שער שדה מתחילת העונה, ויש פה בעיה חמורה מאוד, ואנחנו גם לא נשים ככה בהמשך. זהו, שבוע הבא משחק מאוד מאוד קשה נגד שעריים, ואני לא רואה פה איך אנחנו יוצאים נקודות טוב ואיך נצא מזה טוב. להבדיל מלפני שבוע, לפחות היום החבר'ה רצו, נלחמו, נתנו את הכל, הכל שלהם לא מספיק. זה הכל. שחקנו נגד יריבה שלא ראינו ממנה כלום, וזה הדבר שהכי הכי מדאיג אותי, כי מנצחים אותנו בבית שלנו בקלות מדי. אנחנו מפסידים נקודות, אנחנו חוטפים שער ונגמר המשחק, נגמרה הקבוצה. חמור מאוד, בקיצור ולעניין. רע מאוד ומדאיג מאוד. זה הכל. אם לא יהיה פה שינוי, אנחנו הולכים לעונה קשה. לדעתי רבויית איסורים. בניגוד לציפיות, בניגוד למה שאני בכל אופן חשבתי, אבל מסתבר שהסגל מנטלית אין לו את החוסן. זה הכל. זה יהיה חייבים, לדעתי, יהיו חייבים לעשות פה שינויים וחילופים. אין מה לעשות. כרגע, רע מאוד זה נראה. פשוט לא מסוגלים להכניס שערים. אתה חושב שיש איזה בעיה בעמדת המאמן? אני חושב שגם אם תביא לפה מאמן אחר ולא משנה את מי תביא, כל עוד אין פה חלוצים, יש פה בעיה. משה בנה, החיסרון של חן מלכה הוא אקוטי לקבוצה, אקוטי פשוט. ואני חושב שלא זיהו את הבעיה הזאת, או לפחות לא ראינו אותה בזמן, החיסרון שלו הוא אקוטי לקבוצה. לבוא ולהגיד לך שאם משה יבוא ויבוא מישהו אחר, אז מי ישים את הגולים אבל? בוא תגיד לי. אני לא רואה. יפה. אז בשביל זה אני אומר, קודם כל תנסה, תעשה את השינויים ואחרי זה תראה מי הבעיה. לא יודע, אולי לחפש מישהו מהקבוצה שהוא יהיה חלוץ. גם החילופים היום של משה היו תמויים בעיניי, אני לא הצלחתי. יש לך כבר חלוץ אחד אז אתה לא מוציא אותו, ובטח לא את בני, בני היה טוב דווקא. אני לא חושב שהקישור היה חלק הרע, אנחנו פשוט לא מסוגלים לשים גולים. הגול שלנו אם יבוא, זה יבוא ממצבים שסויים, מצבים פריצות אישיות, אבל זה לא מהלכי כדורגל. לא הולך לנו, גם השוער שלהם טוב, אבל עדיין, אני אומר שוב, יש פה בעיה אקוטית. ומדקה 60 אין יותר מכבי יפו לדעתי, ומתחילת העונה, וזה גם כן משהו שהמאמן צריך לשים את הדעת על זה, כי אתה יודע, זה איך שהכינו אותם, ככה אנחנו מקבלים את הקבוצה. אין לנו כושר פשוט, אנחנו נגמרים מדקה 60, זה חוזר על עצמו מדי שבוע, זה הכל, מדהיג מאוד. אנחנו רואים מהתחלת העונה אותו סגל, אותו סגל משחק ו... הסגל שלנו, אני חושב, הוא די רחב, הוא לא... הסגל שלנו לא רחב בכלל. אין לנו, יש לנו חלוץ אחד בסגל, ועוד את משה ביטון, בעצם 2 חלוצים. ביטון פצוע עכשיו. נכון, אנחנו משחקים עם שחקן אחד, אי אפשר ככה לפתוח עונה, עונה פותחים לפחות עם 4 חלוצים. נפצעו סמיר וכן, אנחנו היינו צריכים תחליף אליהם.
גם בהגנה לצורך העניין אין לנו, אתה רואה, זאת אומרת, קישור יש לנו קצת יותר שחקנים, אבל מעבר לזה אין לנו תחליף. לא שהיום ההגנה הייתה חלשה, אתה יודע, אבל מצב אחד וגול אחד, זהו. מסירה שקבדה, חלוץ מול שוער, נגמר המשחק, כמו תמיד. ותאמין לי, בת ים פה מנקודה היו חוגגים. נכון. אין מה לעשות, אנחנו נהיינו הכספומט של הקבוצות, אנחנו נותנים לכולם את הנקודות. אבל במצב שאתה בפיגור 1-0, במקום להוציא מגן או קשר, אתה במקום להוציא קשר וחלוץ, אז עזוב. אסור להוציא את החלוץ היחיד. אני לא יודע פשוט מי ישים את הגול, אני אומר עוד פעם, הבעיה פה היא עצומה, והבעיה היא בראש, והיא הרבה מעבר, כי יש פה שחקנים ששמו גולים בעונה שעברה, אבל אתה רואה שיש פה בעיה, ואם היה לנו איזה חלוץ שהביא פה כל עונה בין 10-15 שערים, אז היית רואה פה את הגולים, כי לא יעזור, כי למצבים אנחנו מגיעים, אנחנו מסוגלים לשים. אתה יודע, אנחנו טובים בהנעת כדור עד ה-16 ושם נתקעים, בעיה. יאללה, נקווה לטוב. כן. שבוע הבא נביא מלח, מה נעשה? שבוע הבא תביא באמת מלח, מה אני אגיד לך? שבוע הבא נגד שעריים, עוד פעם משחק קשה. אמצע שבוע. וכן, אני יודע, אחרי הספורטיאדה. ולצערי הרב, איך שזה נראה כרגע, זה לא נראה שהולך להיות יותר טוב. יאללה. תודה, ביי.